עכשיו אנחנו נמצאים לפני פסח. מסכנים אנשים. פסח זה חג החירות, ואנשים נהיים לכבוד פסח עבדים היינו. למי עבדים? הבעל עבד של אשתו, כן? הוא קורא לה פרעו. האישה היא עבד של הארונות מטבח, זה הפרעו שלה, והילדים עבדים לפיתום ורעמסס, אבא ואמא. מסכנים. תגידו לי, זה חג? ואיזה צעקות. יו, יו. נקית את הספרייה! נקית הספרייה! אני נקית הספרייה, אבל למה לצעוק? למה לצעוק? אני נקית הספרייה, מה דואגת? לא! פסח! פסח! מה זה? מה זה? ככה מקבלים חג כזה חשוב? החג הראשון בעם ישראל נהיה החג הכי שנוי. רבותיי, מגיע רק ראש חודש ניסן, נהיה לי חור בראש. לא ראש חודש, חור בראש. רק מהפחד המבין. חג פסח. זה ממש מזכיר לי את מכת בכורות. אני בכור דרך אגב. אתם יודעים למה זה? כי אנחנו חושבים כבר על הסוף. בית נקי וכשר לפסח. אנחנו לא אומרים, וואו, עכשיו כל המשפחה עובדים ביחד, איזה כיף, הילדים וההורים, האבא והאימא עובדים ביחד, איזה כיף, תהליך משפחתי. אבא עוזר לאמא להוריד מהמדפים העליונים של הארון, אמא דואגת לנקות את האבק, הילדים מנערים בינתיים את הספרים, וואו, והבית, איזה פעילות משותפת. לא, הפעילות לא מעניינת אותנו, אנחנו צריכים להגיע כשר לפסח. די, די. זה לא כיף כזה חג בצורה כזאת. מנקים לפסח, עושים עבודות, רגוע. מה נספיק, נספיק. מה שלא נספיק, נסגור את הארון, נשים פתק. נמכר לגוי! על מה אתה בלחץ? הבנתם מה שאני אומר? זה לא יאומן כי יסופר. ממש לא יאומן.